אני חוקר דרכי תקשורת עם הנשמה. והנשמה מדברת איתנו. אולי זה נשמע מוזר, כי נשמה זה איזה מין מושג מיסטי כזה, אבל כן, אני חושב שהיום כבר רוב האנשים מבינים שכן, יש כזה דבר, וזה לא עניין מיסטי, יש משהו גבוה יותר מהקיום התפקודי היומיומי שלנו, ואנחנו מזהים את זה ביום-יום כמו איזה צורך להרגיש חוויה של משמעות או הגשמה עצמית. וכשאנחנו לא חווים את החוויה הזאת של משמעות או הגשמה עצמית, אז אנחנו מרגישים רגשות אחרים שאולי הם לא כל כך נעימים. וכשאנחנו חווים את אותם רגשות לא נעימים, אנחנו גם יכולים לכנות אותם בשם כאב. אז בואו נראה מה באמת קורה שם, כי הטבע האנושי הוא כזה שכשאנחנו פוגשים כאב, אנחנו מחפשים רק איך לברוח ממנו, או איך להשתיק אותו, או לכל הפחות איך לחיות לצידו בשלום, כשמה שאנחנו בעצם יכולים לעשות זה משהו הרבה יותר טוב. זה ללמוד אותו, לפענח אותו, ולראות איך אפשר לצמוח דרך העניין הזה. וכשאני אומר לצמוח, אני אולי אתן איזושהי הרחבה של העניין הזה. כל אדם מעוניין, לפחות אנשים רבים שאני פוגש, לדעת מה הייעוד שלו. למה באתי לעולם? מה המשמעות של הקיום שלי? הרי אני לא סתם באתי להיות כאן כמו כלב או חתול, באתי לעשות כאן משהו ייחודי. כשאנחנו מרגישים את ההרגשה הזאת שבאנו לעשות משהו ייחודי, הדבר הזה גם מביא לנו הרגשה של משמעות, סיפוק והגשמה עצמית, וזה בהחלט משמח. אבל השאלה האמיתית היא לא מה הייעוד שלי. אני יכול לומר לכם, בתור מי שמסתכל על יהודים של הרבה אנשים כבר הרבה מאוד שנים, השאלה האמיתית היא לא מה הייעוד שלי, אלא איך אני הולך להגשים את הייעוד שלי בגלגול הזה. כי נשמה היא עניין נצחי שמופיע בהרבה גלגולים, ובטח לא הייתם חושבים שהנשמה הזאת רוצה לבוא לחיים אחרי חיים ולחוות את אותם חיים כל פעם. אלון לא רוצה להיות אלון בכל גלגול, כן? הנשמה שלו רוצה הפעם להיות אלון, ופעם אחרת אולי מישהו אחר, לעשות משהו אחר ולחוות את הגשמה העצמית שלו בצורה אחרת. לכן, מה שבאמת מעניין אותנו זה הדיוק של ההגשמה העצמית שלנו. זאת אומרת, מה אני עושה בגלגול הזה, בזמן הזה שנולדתי בו, במקום הזה שנולדתי בו ובגוף המיוחד הזה שנולדתי בו, כי אלה חד פעמיים, לא יהיה עוד אחד כמוהם בכל רצף הגלגולים שלי. איך אני יכול לדעת איך זה יקרה, שהרי הנשמה עוברת ממימד האינסוף ומצטמצמת לתוך המימד המצומצם שלנו, היא מצמצמת את זה דרך להיוולד במקום מסוים שמאפשר נתיבים מסוימים, דרך זמן מסוים שמאפשר אפשרויות נוספות, דרך גוף שהיא מזמינה, אבל אחרי זה גם צריך לעבור נתיב מאוד מיוחד, ואם היא תקבע גם את זה, היא תשלול מאיתנו את חופש הבחירה, ואנחנו לא כל כך נגיב לזה בצורה חיובית. לכן היא מחפשת לעצמה דרכים איך בכל זאת להשפיע כדי שנלך בדרך הנכונה. הדרך שנמצאה היא להזמין הורים מתאימים, כי ההורים האלה מן הסתם הם לא בדיוק העתק של הנשמה שלי, והם ילמדו אותי דברים שלא תואמים את מה שאני צריך ללמוד, דבר שייצור איזשהו קונפליקט, ואולי הקונפליקט הזה הוא לא כל כך רע, כי אני יכול לפרש את הקונפליקט הזה כמו משהו כואב, ההורים שלי לא הבינו אותי, לא ראו אותי, אני יכול להבין את הקונפליקט הזה כאתגר, שאם אני אלמד אותו ואתגבר עליו, אני אוכל לדייק את הדרך שלי בגלגול הזה להגשים את עצמי. כולנו חווינו חוויה של להתבונן בהורים שלנו בגיל סביבות 3 או 4, נקרא לזה גיל ביניים, גיל שעדיין אין בו אישיות שלמה, עדיין לא ירד המסך על היכולת של הילד לראות נשמות, גיל שבו ילד בגיל 3, 3.5 או 4 יכול להתבונן באמא שלו, לראות איזה נשמה היא, איזה ייעוד היא באה להגשים בעולם, ולהבחין בזה שהמעשים שהיא עושה לא תואמים את מי שהיא. הוא יכול לראות את אבא שלו ולהבין שגם הוא במעשיו לא מגשים את עצמו במלואה. הוא גם יכול לראות את היחסים בין אמא שלו לאבא שלו ולראות שלא כך אמורים להיות היחסים ביניהם. למשל, הם מאוד מתאימים ועדיין רבים, או מאוד לא מתאימים ולא נפרדים. אז מה קורה אז? קורה שבאותו ילד נטמע לא כאב, אלא חשש מכאב, כי העניינים הלא מובנים האלה הופכים להיות דפוס שמעצב את האישיות ומלווה אותנו במשך כל החיים. כל הזמן נחשוש מאותם מצבים שמזכירים לנו את אותו אירוע קדמון בגיל 3.5.
אם נפענח את האירועים האלה, נוכל לקבל מתנה ענקית שמדייקת את ההגשמה העצמית שלנו בחיים האלה, ואם לא, אז נמשיך לקבל איתותים מהנשמה של כאב, כי כאב בשפת הנשמה זה חוסר. זה לא משהו שבא להרע לנו, זה לא משהו שבא להזיק לנו, לא משהו שבא אפילו להכאיב לנו, אלא משהו שבא להזכיר שחסר לנו עוד מידע שבאמצעותו נוכל לדייק את ההגשמה העצמית שלנו בגלגול הזה. תודה רבה יוסי, מרתק, מרתק כל הנושא הזה של הכאב, הנשמה והגלגולים, ואנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור רונית שבילי, שהיא דוקטור לכימיה, מנהלת מחקר ופיתוח כ-20 שנה בתעשייה, אבל יש לה גם את הצד, מעבר לצד המדעי, יש לה גם את הצד הרוחני. היא מומחית